המנון הוא סמל ריבונות, ולפיכך ההמנון הישראלי ראוי שיכיל את מילות התקווה של הלאום היהודי לקומם עצמו כעם חופשי בארצו ובבירתו ירושלים, ועיבוד של מילים אלה שבני לאומים אחרים בישראל יוכלו לשיר אותן במחווה ללאום היהודי, וכן יכיל ההמנון מילים המשקפות את ההוויה הישראלית מאז קום המדינה ואת החזון הישראלי. שירת התקווה כפי שהיא מושרת כיום מבטאת את העבר של כמיעת הלאום היהודי להיגאל בארצו מחרפת גלותו, ועל כן ראויה, על פי עיקרון הציונות של החוקה, להיות מושרת בתוכנה ובנעימתה גם בעתיד. אפשרי שמילות התקווה יושרו על ידי בני לאומים אחרים במדינת ישראל בגוף שלישי, במחוות הכרה לזכותו של הלאום היהודי לריבונות בארצנו המשותפת. המנון יכול להכיל בית נוסף שמידותיו מבטאות את מהות המדינה וזכותם הטבעית של ילידי הארץ להתגורר במדינה ולשבת בשוויון אזרחי ולקיים אורח חיים ישראלי בו יחיה העם על כל לאומיו ועדותיו וכל אמונותיהם ותפיסות עולמם, ואותו ינחיל העם כמורשת לדורותיו, ובכך יהפוך את ההמנון להמנון כלל ישראלי.